ערב טוב. דוב, תסגור את הדלת בבקשה. תסגור את הדלת, אני מתחילה. הוא סידר את זה. כן? ערב טוב, ברוכים הבאים. אני מבקשת לסגור טלפונים. אני מבקשת להיות עם מסכה על הפה ועל האף. כל הזמן שאנחנו פה בעולם וגם בלובי. עכשיו, הנגנים יכולים להוציא את המסכה כשהם יהיו פה בבמה. אני צריכה לשים את זה יותר למעלה. אז בבקשה, מסכות על הפה ועל האף. כשהנגנים באים לפה לא צריכים את המסכה. אני גם יכולה להוריד את המסכה בשביל לדבר. היום מצלמים תמונות ווידאו, אז לכן אסור לכם לצלם או לעשות וידאו. שום רעש, צריך להיות בשקט, בגלל שזה גם קונצרט, אבל גם תחרות. אז אני מזמינה את מלווה הנשיא, נשיא מועדון רוטרי עמיתים נהריה. היא תפתח את הערב, רוני טלמור. כך אנחנו מתחילים בכל ישיבה. מוזיקה יקרה, תודה שאת תמיד מנקה לי את הראש, מרפא לי את הלב ומרוממת לי את הנפש. ערב טוב. לא חשוב. ערב טוב. ממלאת מקום נשיא המועדון שלנו, לא שומעים? עכשיו בסדר? אוקיי. ערב טוב. אני ממלאת את מקומו של נשיא המועדון שלנו, טומי הרשקוביץ'. הוא מבלה ונהנה בחול, ותאמינו לי, אנחנו נהנה כאן. מועדון רוטרי עמיתים נהריה שמח לארח אתכם הנגנים, השופטים, מורי הנגינה, האורחים וחברי המועדון לערב חגיגי, תרבותי ומשמעותי. קונצרט מיוחד שהוא גם תחרות נגינה. ותודה לחברת המועדון, נשיאה לשעבר, סיבל צביבל, על הרעיון, היוזמה, הכוח המניע, ולחברות הצוות עדינה שאשא, טוב ארון ואנוכי. בטוחה שלנגינת צלילי המוזיקה תחושו כמונו, כמוני התרוממות נפש. ולכם המתמודדים, בהצלחה. אני מזמינה את עוזר הנגיד, הוא אשכול חוף והגליל. אני מזמינה את עוזר הנגיד, אשכול חוף והגליל. אני מזמינה את עוזר הנגיד, אשכול החוף והגליל, מר יצחק קירשנבאום. אמרת שאפשר להוריד מסכה, נכון?
כשמדברים. אני פוחד מן הפחד מוות. ערב טוב לכולם. אני איציק קירשנבוים, עוזר הנגיד של רוטרי ישראל. סיבלי היקרה, סיבלי צביבל, מאיפה הכוחות, האנרגיות, הדחף, הנמרצות, ההשקעה, גודל ההשקעה, נגד כל הסיכויים. אני מוריד בפנייך את הכובע, מצדיע לך. ומכיוון שהנגיד כתב ברכה לערב הזה, אז אני אקריא את הברכה שלו, ובזה נסתפק, כי הרי באתם לשמוע מוסיקה ולא אותי. משקפיים זה דבר טוב. חברים נכבדים, קבלו התנצלותי שלא יכול הייתי להיות נוכח בעצמי באירוע חשוב זה של תחרות הנגינה לנוער מילאסי, אשר מתנהל כבר מספר שנים ומובל על ידי נשיאה לשעבר סיבלי צביבל. אני רוצה לברך את חברי מועדון רוטרי עמיתים נהריה, את המשתתפים העיקריים, המתחרים והאורחים במיזם חשוב זה. תחרות זו הינה אחת מהפעילויות הרבות של מועדון עמיתים נהריה, אשר פועל במשך שנים רבות למען הקהילה. כל פעילות של מועדון רוטרי משנה חיים של אחרים. אנו כולנו פועלים ביחד לעשות עולם טוב יותר, על ידי סיוע לקהילה ובין היתר לנוער בכל תחום אפשרי. אם זה בתחרות רוטרי הנועם הצעיר, שיח חדש, גישור, סובלנות, הבנה בין הדתית, בטיחות בדרכים באמצעות ציור ותחרות נגינה כמו פה בנהריה, שזו גולת כותרת דרך אגב. אני מברך את המתחרים ומאחל לכולם לזכות, אבל מטבע הדברים הרי לא כולם יכולים לזכות, אבל דעו לכם כי עצם הבעת הרצון להשתתף בתחרות והשתתפותכם בתחרות בפועל הינה לכשעצמה זכייה. תודה לכולם ובהצלחה רבה. חיים קנט, עורך דין, נגיד רוטרי ישראל. אני מצטרף לכל התם בברכות ושיהיה לכם ערב נפלא. סיבלי, זה מכתב אליי. הוא אלייך, המכתב אלייך. רבים תרמו לקיום הערב. מועדון רוטרי עמיתים נהריה, מתנס נהריה, עיריית נהריה, ריט פוטוגרפי, משפחת סביבל על שם הוריהם, דפנה שאשא, משפחת הוימן, תודה רבה לכולם. 13 נגנים נרשמו לתחרות, מגיעים מ-11 יישובים בצפון הארץ. מרכזי המוזיקה בהם מתחרים לומדים הם קונסרבטוריון נהריה, כרמיאל, מטה אשר, משגב, מעלות תרשיחא, יד לבנים עפולה. אחד מנושאי התמיכה של רוטרי, עוד פעם לא עובד, של רוטרי הוא חינוך. אנו מקיימים פרויקט מילאסי חינוכי כבר 4 שנים למטרה לתת עידוד לנוער מצטיין שמשקיע הרבה כדי להגיע להצלחה, לתת במה לנוער של הפריפריה. רוטרי הוא משפחה גדולה שתומכת לא רק בחינוך. השבוע קיבלתי מכתב המספר מה זה רוטרי בימינו. נכתב על ידי צעירה מאוקראינה ששייכת למועדון רוטראקט, מועדון של רוטרי לצעירים. היא יצאה מקייב בשעות הראשונות של המלחמה במכונית עם אחותה ואחיין בן 4. במשך 6 ימים הם היו במכונית וישנו בבתים של רוטריונים שבמדינות שהם עברו.
היא כותבת שבשבילה זה לא סתם מילים להגיד שרוטרי זה משפחה, בשבילה זה מציאות. מהמכונית ארגנה פרויקט לאיתור מקומות קליטה לפליטים בעזרת מועדוני רוטראקט ורוטרי רגיל ברחבי אירופה. חוץ ממקומות לינה, הקבוצה מארגנת סיוע הומניטרי, טיסות ומה שאפשר. המועדון רוטרי עמיתים נהריה, ביחד עם מועדונים אחרים ברחבי ישראל, תרמו דרך רוטרי ישראל סכומים מכובדים לעזרת תושבי אוקראינה. אנו ממשיכים לדאוג לקהילה פה. פרויקט מילסי דואג לנוער מצטיין. באך, היה לו חוש הומור, אמר קל לנגן בכל כלי, סך הכל מה שצריך זה לגעת במקש הנכון בזמן הנכון, הכלי מנגן לבד. וכדי להרגיע בטובן אמר, לנגן התו הלא נכון זה חסר משמעות, אבל לנגן בלי תשוקה זה בלתי נסלח. נשמע היום יצירות מתקופות שונות, מתקופה קלאסית, רומנטית ואפילו נוגעים במודרניסטית, לפי הזמנים של המלחינים, אבל רובם רומנטיים ואתם תרגישו את זה. לפי המילים של שומן, לשלוח אור אל חשיכת ליבם של בני אדם זה חובתו של כל אמן. אני בטוחה שנקבל הרבה אור היום. בהצלחה לכולם. אני מזמינה את אדר גילינסקי, בת 16, שהיא מנגנת גיטרה קלאסית. היא תנגן את היצירה מיורקה מאיזק אלבניס. אלבניס חי בין 1860 ו-1909. התקופה רומנטית. היא לומדת בקונסרבטוריון קרמיאל והיא גרה בקרמיאל. בבקשה, קבלו אותה ובהצלחה.
Thank you.
מבקשת שתחכו רגע שאנחנו נוציא את ה... אנחנו לא, עודד יוציא את כל האביזרים של ההגברה. ואז אנחנו נבקש מאמיר ורמוט, בן 13, מנגן פסנתר. הוא ינגן את יוד מספר 5, אופוס 25, מפרדריק שופן. שופן חי בין 1801 ו-1849, זה התקופה הרומנטית. הוא לומד באולפן למוזיקה, מרכז קהילתי, מטה אשר. הוא גר בלימה. נחכה קצת ונקבל אותו, רק רגע. תודה רבה. אז אמיר ורמוט, בהצלחה. Thank you.
פיליפ רוברט חי, גוברט חי, בין 1879 ו-1941. זאת אומרת, זה די חדיש, אבל הוא כותב בצורה רומנטית. והשני הוא מנגן מסרגי פרוקופייב, פלוט סונטה ברמז'ור, פרק שני. פרוקופייב חי בין 1891 עד 1953. גם הוא כבר מגיע להיות כמעט מודרניסטי, אבל הוא רומנטי. הוא לומד באולפן למוזיקה, מרכז קהילתי מתי אשר, הוא גר בקריית ביאליק, מלווה אינה קויטון, בבקשה ובהצלחה.
אני מזמינה את אביתר חזן, בן 16, מנגן פסנתר. אתה יכול לפתוח את הפסנתר לבד? הוא מנגן את יוד מספר 12, אופוס 25, מפרדריק שופן. כבר שמענו ששופן חי מ-1801 עד 1849. הוא רומנטי. הוא לומד באולפן למוזיקה, מרכז קהילתי מטה אשר. הוא גר בשלומי. בהצלחה. Thank you.
נחשון לוליאן לא היה יכול להגיע היום, אז אני מזמינה עכשיו את נדב אלחייני, בן 14, מנגן פסנתר. הוא ינגן סונטה מספר 53 במי מינור, פרק ראשון, מג'וזף היידן. זה גם תקופה, זה תקופה קלאסית, לפני רומנטית. הוא חי מ-1732 עד 1809. הוא לומד במרכז המוזיקה לנהריה, גר בנהריה. בהצלחה. Thank you.
אני מזמינה את אמילי אברבך, בת 14, מנגנת כינור. עכשיו, מה שכתוב פה זה לא מה שהיא תנגן. היא תנגן מפבלו דה סרסאטה, אינטרודקשן טרנטלה. סרסאטה חי בין 1844 ו-1908. תקופה קלאסית, לא, זה תקופה רומנטית, מה שאיתן מנגנת זה משהו אחר. מלווה יפעת רובין. בהצלחה. Thank you.
אני שכחתי להגיד. אמילי גרה באפולה, לומדת בקונסרבטוריון, בית יד לבנים, אפולה. עכשיו אני מזמינה את עומרי כהן. הוא מנגן פסנתר, הוא בן 17. הוא מנגן מאיזק ברקוביץ' את קפריס, Variations on a Theme of Nicola Paganini. פגניני חי ב-1782 עד 1840, הוא קלאסי, אבל קצת רומנטי כבר. ואיזק ברקוביץ' חי ב-1902 עד 1972, אבל הוא כתב עדיין רומנטי בגלל שהוא כתב על פגנינים. הוא לומד באולפן למוזיקה מטה אשר, הוא גר בנהריה. בהצלחה. Thank you.
לא, תשיב, תשיב. יש לנו עדיין עוד פסנתר. אני מזמינה את ג'ורג' חמיסה, בן 14, מנגן פסנתר. פרדריק שופן, הוא מנגן פנטזי אימפרומטו. הוא לומד במרכז המוזיקה במעלות תרשיחה. הוא גר במעיליה. פרדריק שופן הוא רומנטי. בהצלחה. Thank you.
אני מזמינה את מיטל פלמן. היא בת 16, מנגנת פסנתר. היא תנגן עם פרומטו מספר 3 מפרנס שוברט, אופוס 90, סול במול מז'ור. היא לומדת בקונסרבטוריון משגב, היא גרה במנוף. בהצלחה.
אני מזמינה את גילה ויקסמן. היא מנגנת כינור. היא תנגן את הרומנס במי מינור, אופוס 7, מאדוארד אלגר. גם רומנטי. הוא נולד ב-1843 וחי עד 1907. היא לומדת במרכז המוזיקה מעלות תרשיחה. היא גרה במעלות. מלווה ניצן קפל. מלווה ניצן קפל. בהצלחה.
אני מזמינה את אור פיינשטיין, בן 14, מנגן פסנתר. הוא ינגן Poetic Tone Pictures מאדוארד גריג, אופוס 3, מספר 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. זה גם תקופה רומנטית. גריג נולד ב-1843 וחי עד 1907. הוא לומד בקונסרבטוריון כרמיאל וגר בכרמיאל. בהצלחה. Thank you.
אני מזמינה את ליאור פלד, בן 18, מנגן פסנתר. הוא ינגן מאלכסנדר סקריאבין, אתיוד מספר 12, אופוס 8, רדיאז מינור. הוא גם רומנטי, 1872 עד 1915. זאת אומרת, זה קצת נכנס רק תקופה מודרנית, אבל הוא רומנטי. הוא לומד בקונסרבטוריון משגב וגר ברקפת. בהצלחה. Thank you.
אני מודה לכל הנגנים. אני מזמינה את השופטים ללכת לחדר השופטים. אני מזמינה את רוני ועדינה ללכת לחדר השופטים. ואני אומרת לקהל שיש לכם 10 דקות הפסקה. אחרי הפסקה אנחנו נבוא לפה בשביל לקבל את התוצאות. Thank you.
Thank you.
אני יודעת, כי אני עובדת פה בפיטר. זה ככה. זה ככה. אני עשיתי קונצרט לפני שבועיים. הוא קם, עשה כאילו. זה קצת לא מגזים. כן. אני לא עושה. עכשיו שאלה. Thank you.
אני מזמינה את רפי בהם.
אני מזמינה את רפי בהם בשביל לבוא להגיד משהו על רוטרי. ערב טוב לכולם. אני שמח מאוד להיות כאן ואני עדיין נרגש מההופעה. תקח את המיקרופון בידיים קרוב. תעשה כיוון. אני עדיין נרגש מההופעה של הצעירים המפלאים האלה. כל הכבוד. אני התבקשתי לספר לכם מעט על רוטרי. רוטרי זה ארגון, ארגון בינלאומי. של הוקם על ידי אנשי עסקים, בעלי מקצועות חופשיים, שהם כולם מאוגדים בתוך מועדונים בעולם, ומאוד מעורבים בחיי הקהילה. המייסד של רוטרי הוא פול הריס, שכבר ב-1905 הקים את המועדון הראשון בארצות הברית בשיקגו. הנשיא העולמי של רוטרי, הוא הנוכחי כיום הוא שקר מטה מהודו והמוטו שלו שמכתיב לכולם בכל המועדונים בעולם הוא serve to change lives וכך פועלים. בעולם קיימים מועדונים ב-200 מדינות, ישנם 35,000 מועדונים, 1,300,000 חברים בכל העולם. רוטרי ארגון שפועל למען שיפור החיים ומממנים את זה בעזרת קרן רוטרי שדואגת לממן פרויקטים בתחום השלום כמו מרכז רוטרי לשלום עולמי, תחומי הבריאות כמו מיגור הפוליו בעולם, חינוך לדורות חדשים, דור ההמשך הצעירים, עזרה הומניטרית במקומות אסון בעולם, כולל עכשיו באוקראינה, במלחמה של אוקראינה, שירות לקהילה לרווחת התושבים ושירות המקצוע להגברת המודעות למקצועות חופשיים. למשל, לדוגמה, בתחום הבריאות, חיסול מחלת הפוליו בעולם, ממונה על ידי רוטרי, רוטרי עולמי, וכמעט מעל 95% כבר מחוסנים כנגד פוליו. הדורות החדשים זה המועדונים לגיל הצעיר. יש גם החלפת נוער בעולם בין המועדונים השונים, מועדון אינטראקט לגילים הצעירים עד גיל 18 ומועדון רוטראקט מגיל 18 עד גיל 30. ישנם פרויקטים של רילה שבהם מנהיגים את הצעירים למנהיגות חדשה. בישראל, רוטרי ישראל, קיימים 59 מועדונים עם 1,400 חברים. פה בנהריה אנחנו שייכים למועדון רוטרי עמיתים נהריה, שהוא המועדון הראשון בעולם שבו החברים הינם זוגות, בעל ואישה. במועדון כרגע יש 48 חברים. הנשיא הנוכחי של המועדון הוא דוקטור טומי הרשקוביץ שנמצא כרגע בחול. במועדון שלנו אנחנו פועלים בעיקר לתמיכה בקהילה. אנחנו קיימנו לא מזמן ערב התרמה למען ניצולי השואה עם אמן החתוצרה אריק דודוב, ומי שמכם זכה להיות בערב הזה בוודאי שנהנה. המועדון מספק ונותן מלגות לסטודנטים הלומדים וחוקרים את נושא השואה. אנחנו מאמצים עולים חדשים ותומכים בניצולי השואה ובניצולי מלחמת אוקראינה כאן באזור. אימוץ של מרשל, מרכז רב שירותים לעיוור פה בנהריה. תמיכה בעמותת כיוונים לצעירים עם צרכים מיוחדים כאן בנהריה. באפיק הנוער והצעירים שאני עומד בראשו קיימים שלושה דברים שאנחנו מתעסקים בהם. מועדון האינטראקט של הצעירים בראש הוועדה דוקטור פאביו צביבל שיושב פה איתנו,
הנשיאה הנוכחית היא הנכדה סיוון צביבל, בת 17. המועדון, חברי המועדון עובדים במסירות רבה למען החברה. ישנה התחרות השנתית של הנואם הצעיר, בראש הוועדה אסתי רייכלזון, שלא נמצאת פה היום, והשתתפו מנהריה 4 בתי ספר, ואגם יקוטי מנהריה זכתה במקום הראשון בתחרות שהייתה לפני כמה ימים של אשכול האזור, שכלל גם את נהריה, שלומי וכרמיאל, ואותה אגם יקוטי המקסימה תייצג אותנו בתחרות הארצית. והדבר השלישי היא התחרות המוזיקלית השנתית מילסי. בראש הוועדה שלנו סיבלה, שנמצאת פה איתנו, ולרווחת כל תלמידי נהריה ויישובי הסביבה מדי שנה. תודה רבה ובהצלחה לכל המתחרים. אני מזמינה את רפי הוימן כדי שיספר לנו קצת על פרשת היום. אני לא אציע זה מפה. אני לא אהיה פה, אני אשמע. ערב טוב לכולם. מי שנכח בפגישות הקודמות של מילסי שם לב שתמיד חיפשתי את הנקודה היהודית-ישראלית של יוצרי המוזיקה, וגם הפעם מצאתי בעזרתה של סיבל. הגברת סיבל צביבל, שיזמה ומארגנת את התוכנית מילסי, הפנתה את תשומת ליבי למלחין רוסי שכתב בעיקר מוזיקה מודרנית, ושאני מעולם לא שמעתי את שמו, ואני מודה ומתוודא שמוזיקה קלאסית או מודרנית אינה מתחומי התעניותי העיקריים. הערב שמענו את הפסנתרן ליאור פלד מקונסרבטוריום משגב מנגן את יצירתו של המלחין הרוסי אלכסנדר ניקולאיביץ' סקרבין. את איטיוד מספר 12 אופוס 8. סליחה שאני לא יודע לבטא את השם למרות העזרה של הגברת אינה. אלכסנדר סקרבין נולד במוסקבה, מגיל צעיר למד אצל המורה זבירב, שהיה גם מורהו של הפסנתרן והמלחין הידוע סרגיי רחמנינוב. הוא נשלח ללימודים בבית הספר לקצינים, ורק לאחר סיומם החל ללמוד מוזיקה בקונסרבטוריום של מוסקבה. הוא לא בלט בלימודי ההלחנה ואף נשר מהם, אבל סיים את לימודיו עם מדליית זהב. ביתו של סקרבין, אריאדנה, התגיירה ונישאה למשורר היהודי דוד קנוט. במלחמת העולם השנייה הקימה עם בעלה היהודי את המחתרת היהודית צרפתית, הצבא היהודי, ובשל כך נרצחה על ידי הגסטאפו, וזאת בעת קיום פגישת מחתרת בביתה בטולוז כחודש לפני שחרור צרפת מידי הגרמנים. ילדיה עלו לארץ, בעלה של נכדתה אריאן הנושאת את שם סבתה הוא הסופר שלמה אבס ואביו של הפסנתרן אלישע אבס. שיהיה לנו עוד ערב מענה, תודה רבה. סיבלי ביקשה להמתין רגע, השופטים הגיעו למסקנה, והיא כעת עושה את הדבר החשוב,
היא חותמת על הצ'קים. דקות ספורות והיא תהיה חזרה. כן, שבו. אני מזמינה את השופטים ואני מזמינה את חברות הוועדה לשבת פה בשולחן. המסגרות פה, את עומדת פה לידי בגלל שאת לא יכולה לדבר. קודם כל, אני מזמינה את החברה שלנו, טובה, כדי להגיד משהו על השופטים.
משהו. אמרתי. ערב טוב לכולם. קצת מידע על השופטים שלנו, על הקבוצה המכובדת במיוחד שלנו. סטלה ורקרט, רגע אני אשים את המשקפיים שאני רואה בהם. נורא והיום. סטלה ורקרט, פסנתרנית, התחילה את לימודיה ברומניה בגיל 17, עלתה לישראל. למדה באקדמיה למוזיקה בירושלים, לימדה פסנתר במושבים וקיבוצים בחוף הכרמל ובחיפה. ניהלה את הקונסרבטוריום רובין למוזיקה בחיפה במשך 20 שנה. סטלה היום בוחנת ברציטלים של בחינות בגרות ושופטת בתחרויות מוזיקה, וב-2017 זכתה באות יקיר הפיקוח על החינוך המוזיקלי. כבוד. מנדל ברק, החתיך הזה עם השיער הלבן, חבל על הזמן. בוגר האקדמיה למוזיקה בפסנתר, מכללת טרנטון, ניו ג'רסי בארצות הברית. בוגר תזמורת צהל, שם שימש גם כסגן מנצח של יצחק זיקו גרציאני. מונה להיות סגן המנצח של תזמורת משטרת ישראל, תחת שרביטו של מנשה לברן. שימש בתפקיד של מנהל חטיבה למוזיקה בכפר הנוער הדתי, כפר חסידים, מעל 22 שנה. עוסק בהוראה וניצוח על הרכבים של צעירים ומבוגרים מעל 40 שנה. דיאנה בוחור, פסנתרנית, ילידת רומניה, בוגרת האקדמיה למוזיקה בבוקרשט. שם עבדה כפסנתרנית של האופרה של בוקרשט במשך 6 שנים. עלתה לארץ בשנת 1986. לימדה פסנתר בצפון הארץ והקימה וניהלה את מגמת המוזיקה בכרמיאל. ניהלה את הקונסרבטוריום העירוני משנת 2005 עד 2021. היא ממש יצאה לפנסיה עכשיו. ברוכה הבאה. בוחנת ברסיטלים, בחינות בגרות ושופטת בתחרויות. ממשיכה ללמד פסנתר בקונסרבטוריום של כרמיאל. והצעיר שבחבורה, דוד וקסלר, דור וקסלר, מוזיקאי, מלחין, מעבד וצ'לן. תואר ראשון במוזיקה באוניברסיטת בר אילן, ותואר ראשון נוסף מהאקדמיה למוזיקה בירושלים, עם תעודת הוראה בהתמתחות בהוראת כלי הנגינה. תואר שני מהאקדמיה למוזיקה ומחול בירושלים וחינוך. הקים את קונסרבטוריום מרום הגליל בשנת 2012 מתוך החזון לתת הזדמנות שווה לילדי הפריפריה ללמוד כלי נגינה ולהכניסם לעולם המוזיקה. כיום מנהל אומנותי ואדמיניסטרטיבי של הקונסרבטוריום, מלמד צ'לו, מנצח על התזמורת הילדים והנוער, מרכז את תחום הפדגוגי ומרכז את תוכנית בית ספר מנגן במועצה. בשנה האחרונה רכז מקמת המוזיקה בבית ספר תפן. ברוכים הבאים. עכשיו אני אגיד את השמות ותתני להם את ה... בסדר? תקריא את זה, אני אגיד. אנחנו נותנים שי הוקרה לשופטים. אז לדיאנה בוחור, לכולם, אנחנו נותנים עץ, והעץ יהיה נטוע ביער פול האריס. וכמו כל שנה אנחנו נותנים עץ, אז יש לנו כבר יער. תקחי את השני. לסטלה. מנדל ברק. בבקשה. דור. דור וקסלר.
העץ הראשון. העץ הראשון לשמחה. לעצים יש מספר, אפשר לדעת איזה עץ זה של כל בן אדם. כל אחד איזה מספר. כן. דורית ריטבו, שמלווה אותנו. עודץ. כן, טומי, תצלם אותנו. לא, היא ברכה, אני אצלם אחר כך. עכשיו אנחנו נזמין את כל הנגנים לפי הסדר שהם ניגנו לקבלת התעודת המשתתף. קודם כל אני מבקשת שהנגנים יגיעו לשולחן ועדינה ייתן להם את התעודת המשתתף. אתם יכולים ללחוץ ידיים עם כל האלה שבשולחן ואחר כך לעמוד אחרי הפסנתר ואז דורית תצלם אתכם. אז אני מזמינה את הדר גליקסמן, גילינסקי, אמיר ורמוט, נוריס פטרארו, ולפי סדר. אביתר חזן, נדב אלחייני, אמילי אברבך, עמרי כהן, ג'ורג' חמיסה, מיתר פלמן, גילה ויקסמן, אור פיינשטיין וליאור פלד. אחד ליאור. לא, שניהם ליאור. לא, אחד זה אור. אז יש טעות. לא חשוב, הכל בסדר. יש טעות, אחד ליאור ואחד זה אור. נכון, אני אמרתי את זה. כתוב היה פעמיים ליאור. לא חשוב. לא שמתי לב. זהו. אז אני מזמינה אתכם, את הנגנים, לשבת, ואז אנחנו נקריא את המקומות. אני אחר כך אזמין את כולם פה בשביל להצטלם איתנו, אבל בינתיים תשמעו. אני מזמינה את מיתר פלמן ונדב אלחייני לקבל תעודה של מקום שלישי.
רגע. נדב אלחייני, אני שכחתי להגיד מה שיש לי להגיד. נדב אלחייני, המורה שלו אירינה אהרונובסקי, היא ממרכז למוזיקה נהריה, הוא בן 14, הוא לומד רק שנתיים. מיתר פלמן, המורה זה אביב החיים טובים, קונסרבטוריון משגב, היא לומדת 8 שנים. עכשיו למקום שני אני מזמינה את נוריס פטררו, שלומד עם מורה. יוסי ארנהיים הוא מאולפן למוזיקה מרכז קהילתי מתי אשר, הוא לומד 6 שנים. ולמקום ראשון אני מזמינה, אני מזמינה את אור פיינשטיין. מורה סבטלנה פכטר מקונסרבטוריון קרמיאל, הוא לומד 4 שנים. בהצלחה לכולם. אני קצת טרטור, אבל אני צריכה שהנגנים יבואו להצטלם עם הוועדה ועם השופטים, ואחר כך אנחנו מסיימים. בבקשה, כולם יחד פה, הוועדה והשופטים. תצטלמו רק עם השופטים, מה אנחנו צריכים להיות שם? בסדר, רק עם השופטים. עם השופטים. Thank you.
התחרות מלהשיג. התחרות מראה את רמת ה... רגע, חכי, חכי, כולם יתיישבו. בבקשה, כולם לשבת. עוד כמה דקות. התחרות מראה את רמת התרבותית הגבוהה של האזור. מחיאות כפיים לכל המתמודדים. ההורים, המורים, מנהלי מרכזי המוזיקה, אנחנו בקהל יכולים להתגאות בכל הנגנים שניגנו הערב. אירוע זה לא היה יכול להתקיים בלעדיהם. היום הרגשנו את האהבה למוזיקה, את הרגש שבנגינה, בנוסף לטכניקה הווירטואוזית, הנגנים שידרו לנו את הקשר שלהם למוזיקה. למוזיקה אין גבולות. למעשה המוזיקה מחברת בין מקומות בכל העולם. בעבר, לפני זמן הקורונה, יצרנו קשרים דרך מועדוני רוטרי עם תזמורות נוער בחול, אבל האפשרות הזאת כרגע נחסמת לנו. מקווה ששוב נוכל לקיים את זה ולשלוח נגנים לחו"ל. אני אשמח לראות את המתמודדים שלנו בבמות נוספות בארץ ובחו"ל. תודה לטובה, עדינה ורוני ועדת המוזיקה. תודה לרפי הוימן על המילים היפות בטקס הרוטריוני. תודה לפאביו בלי על כל העזרה. תודה לרפי בעם, יושב ראש אפיק הנוער והצעירים ועל המידע רוטרי שהכין. תודה גדולה לשופטים סטלה ונקארט, מנדל ברק, דור וקסלר ודיאנה בוחור שבאו בהתנדבות. תודה לנגנים, תודה להורים, למורים ולמנהלים של מרכזי המוזיקה על השיתוף הפעולה. תודה למועדון רוטרי עמיתים נהריה על התמיכה. תודה למתנס ולעיריית נהריה על שיתוף הפעולה ותמיכה. תודה לכולם.